אחתם סופר, מרן אחתם סופר, היה קודש קודשים. והוא אמר, רוב אלה שלא מעריכים את בית הכיסא, מקצרים חיים. אומר, מי שלא מעריך את בית הכיסא, מקצר חיים. שאלו אותו, מה יש להעריך את בית הכיסא? מה להגיד תודה לאסלה? מה להגיד תודה רבה על המים שירדו בזמן? הוא אומר, לא, מעריך את בית הכיסא זה מי שמברך ברכת אשר יצר. הוא מעריך את המקום שהוא היה בו והתפנה שם. הוא מברך את הקדוש ברוך הוא שברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע. שאם חס ושלום יסתם אחד מהם, או חס ושלום יפוצץ לך איזה מקום, יפתח, חס ושלום יפתח לך איזה אחד מהם, אי אפשר להתקיים לפניך אפילו שעה אחת. אי אפשר. אדם שחס ושלום לא רוצה שתדעו דברים שקורים בבתי חולים, אנשים היום חס ושלום יש להם בריחה של נוזלים, בריחה של השם ירחם, איזה טיפולים, איזה ניתוחים עוברים, ואצלך הכל נפתח ונסגר בחוכמה. נקבים נקבים, חלולים חלולים. יש לך קצת לחץ, רמז, דרך לשירותים. הולך לשירותים, משתחרר, בלי כאבים. יש שם אנשים שהולכים לשירותים צורחים. איך אומרת הגמרא, רבי יהודה הנשיא, היה מתפנה, היה קולו נשמע ממזרח למערב מהכאבים. אני הייתי בלניאדו לא מזמן, מרת מנתניה שכב, היה לו אבנים קטנות. הוא הלך לשירותים, היה צורח את החיים. אמרתי לו, מרת, תתחיל לברך אשר יצר עם כוונה. דקה. איזה דקה? דקה. ראיתו לפני כמה זמן, בן פורת יוסף. דקה. אשר יצר את האדם בחוכמה, תאריך את השירותים. לא תקצר ימים. הרב שטיינמן זצ"ל אומר, טוב שיהיה הברכה מולך שאתה נוטל ידיים. יצא לשירותים, אתה אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים נקבים.